אהלן, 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 אנחנו בלייב קצר עם עדי, מנהלת פרסום שלנו, מה קורה עדי? מעולה, מה איתך טוליק? מצוין, אני יכול לעשות שידור קצר וגם הולך לרוץ בפייסבוק. במוצר שלנו גם אני רוצה לפרסם, שזה בעיקרון שיחות ייעוץ לעסקים קטנים, והסתכלתי קצת בתגובות בעמוד ואמרתי, וואו, זה נראה ממש טוב, ושאלתי את עדי אם זה אמיתי, היא אמרה לי, כן, זה אמיתי, הם לא רשמו סתם. אז אני רוצה להראות לכם, אנחנו די מתרכזים עכשיו בזה, כי זה עוזר להמון עסקים, וגם עשינו את זה לייב שעזר להרבה אנשים. אני שנייה אשתף מסך, כדי שתוכלו לראות, ואת עדי תספרי לי קצת על הלקוחות האלו, כי זה לא שיש מה להסתיר, זה לא... דווקא זה יעשה להם עוד פרסומת ללקוחות האלו. השנייה. טוב, אני שנייה אלך לדף, בואו נראה שרואים את המסך, רואים את המסך מצוין. טוב, קודם כל, עשית שיחה לפני כשבוע וקצת עם כפיר קסטוריאנו. נכון. והוא באמת מקבל, קיבל הרבה יותר לידים ופניות טלפוניות, ובואי תספרי קצת מה העסק שלו. כן, כן, אז האמת היא שעם כפיר עבדנו בעצם על העסק של אשתו, שהיא בעצם מכינה עוגות מאוד מאוד טעימות, והמון המון מאכלים כאלה וכינוכים גם למהולדת וגם לאירועים, ובעצם הם כבר עשו קידום בעבר שלא כל כך הביא לתוצאות, ועבדתי איתם בצורה מאוד ממוקדת על קמפיין השבועות, שהביא תוצאות מדהימות, הם קיבלו המון המון לידים, מתוך הלידים האלה אחוזי סגירות היו מאוד גבוהים, ואפילו בהמשך הם חזרו אליהם, הלקוחות שקנו מהם בשבועות, אז פנו אליהם עוד, וזה מה שלת המודעות, פשוט עבד מעולה. מדהים, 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 ויש פה בחור בשם אורת פרי, שזה לפני ממש כמה ימים, גם אותו דבר, ואני לא אשאל אותך מה היה אצלו בדיוק, יש לנו נבזה זמן, מה בעצם עושה את ההבדל בשירות הזה, של, אני קראתי לו באתר שלנו, גם אני רוצה לפרסם. יהיה פה גם לינק, מי שרוצה יכול להשאיר פרטים, גם בוואטסאפ של היצור, מה עושה את ההבדל כאילו בשירות כזה שבדרך כלל לא מציעים אותו? ההבדל הוא שזה הרבה הרבה יותר אישי, הרבה יותר פרקטי, והרבה יותר פשוט מביא לתוצאות בצורה מיידית, ולא משהו שאתה יודע, איזשהו קורס ארוך, או איזשהו פרילנסר אחר שעושה את זה בצורה פשוט ממוקדת. את פשוט מתאימה למה מתאים לעסק שלהם, זה שיחה אחת של שעה, שעה וקצת בסקייפ, לייב, את מעלה להם את המסך, בדיוק. וזה עובד. נכון. מדהים. טוב, האמת אני יודע על הדברים שאנחנו עושים, שיש דברים שעובדים, ויש דברים קטנים שמי שלא יודע לפרסם בפייסבוק, ולא נחשף למון עסקים, אז לא יכול לדעת. אנחנו אצלנו נחשפים למון עסקים, וגם מפרסמים דברים שלנו, אז פשוט יודעים מה עובד ומה לא עובד. ויש כל מיני טריקים שאנחנו משתמשים, שאחרים לא עושים אותם בפייסבוק, לתת לנו יתרון תחרותי, נכון? נכון. אחלה, אז מה צריך לעשות? להשאיר פרטים בלינק, לא, יהיה לינק למטה, מי שרוצה גם יכול לרשום לנו שאלה, אנחנו נענה לו, ויאללה, אנחנו מחכים לכם, כל עסק שצריך, יש לכם פה הוכחה שזה באמת עובד, ועדי תשמח לענות לעזור לכם. עוד משהו עדי להוסיף? לא, תודה רבה. יאללה ביי. יאללה, נחבא.